יאללה חברים, חלק 3. לא היה אבל מסור בלבד. 3-3, תיקו. ניתן עוד שנייה שם גול. וואי, זה קשה של החיים לצלם, כל שניה עוברים צעד. וגם תדעו, יש להם פור. מה אתה פוצץ בור? גם אני... היה 4-3. תחגוג להם, תחגוג. הרבה תחגוג. גם הוא עם גבס. עוד החתם. היה? נו מה? מותר הרבה. חברים, אחר כך יש שעות של משהו, לא יודעים של מה, סבבה? אבל יש שעות. סבבה ניתאי? הרבה סגור? מה? יש שעות אחר כך. זהו, זה חלק אחרון. על הפח. תראו על הפח. לא היה. הוא ניסה. חברים, עדיין 4-3 לארבל. ניתן את זה. די, בלי כללות. אז זה גמר, זה עד 8. תדעו. עד 8. זה גמר עד 8, ניתאי. וואו, זה גול. 5-4 למי? ניתן 5-4 למי? 6-4. 2 גולים אחרונים למנצח. סבבה, עד 10. תראו אותה מקרוב. תראו. שם פה גול ופגע בי. פגע בי, ניתן. בטעות החלפתי. יו! גול. אין הערכות. אני די. ניתן זה פדיחות. אישו. חברים, זה קשה לצלם מהאייפון. כי הם כל שניה זזים. 7-6 לניתאי. יש גול שלך. 7-7. הילד כועס, מסכן. וגם לך אסור לבעוט מפה. אני גם יכול. יאללה, 8-7. וואו, איזה שחיל, ראיתם את זה בדיליי. זה בכיין. גול. הלאה, נקודה אחרונה. 9-6. 7. נקודה אחרונה ויש לנו מנצח. אני מוביל 9-8. 9-7. 9-8 לי. נו, אבל לא 7. מה? איך די? אז לא ראיתי ששמת. סבבה, 9-8. 9-8. גול. מה לא היה? די, אתה מרבה, היה. לא היה, נו, לא היה. מה לא היה? עזוב. די, די. די, ניתן. לא היה, די.
חברים, יאללה, יש לנו מנצח, כי השני אורת תשחק. הוא לא מנצח, אנחנו עכשיו מעלים שורט מטורף.